עכשיו נגיד שלום לדנה שמח, דוברת, חוקרת ומרצה על איראן, ואת מספרת לנו על פסטיבל הקולנוע האיראני הראשון בישראל. נכון. בעצם בשבוע שעבר קיימנו את פסטיבל הקולנוע האיראני הראשון בישראל בשיתוף עיריית שדרות. זה חלום שבאופן אישי פתחו לי את הדלת בשדרות והגשמתי. אני חולמת כבר המון שנים על להנגיש את המציאות באיראן, את הרחוב, לא פוליטיקה, לא צבא, את הרחוב, את האנשים, לישראלים, מתוך אמונה שהדבר הזה יכול להכשיר את השטח ואת הלבבות, גם בצד השני, דרך אגב, לעתיד. נספרי לנו באמת קצת על הפסטיבל הזה, גם איפה נולד הרעיון, וגם מה בעצם רואים שם, למי שלא יצא לו ללכת, לראות, לחוות. אז מי שלא יצא לו להגיע הפסיד, כי היה אירוע בינלאומי בשדרות, שהביא קהל מכל הארץ, גם יוצאי איראן, אבל גם אנשים שהם לא יוצאי איראן, אנשים שהם מתעניינים בתרבות. הקולנוע האיראני הוא קולנוע מאוד מאוד משובח, הוא מראה את הניואנסים של הכאב שאנשים ככה מרגישים בחיי היום-יום. והיה לנו אירוע של תרבות, גם של מוזיקה, גם של קולנוע, שביקש לחבר, ויש כבר הבטחה לשנה הבאה, אז אפשר לעקוב אחרינו וככה להגיע בשנה הבאה גם כן. כן, אז בעצם רוב הקהל שלכם היה יוצאי עדות, יוצאי פרס ואיראן, או שזה ככה היה פתוח לכלל הציבור? זה היה פתוח לגמרי לכלל הציבור. אחת מהמטרות של הפסטיבל הייתה לחיבור שרצינו לעשות בין איראן וישראל וההיכרות, וגם הדגש על המורשת הפרסית, שלא קיבלה מספיק מקום בישראל, לדעתי, וגם לדעת החבר'ה שהגיעו לפסטיבל. רצינו גם להחזיר את החיים לנגב המערבי, לייצר אירוע של תרבות ככה גבוהה, ולהביא אנשים חזרה, להנכיח את החיים שחוזרים לשגרה, ובאמת אנשים הגיעו, למרות הסערה שהייתה בין שני לשלישי, אנשים הגיעו גם להקרנות בוקר. הכי כיף לראות סרטים כשסערה בחוץ. כן, אבל לא כיף לנהוג. אנשים הגיעו ממש מצפת ועד משאבי שדה. לא כולם יוצאי איראן, הגיעו כדי גם לתמוך, וגם עשו רגע יום, פעם ראשונה מאז 7 באוקטובר, להגיע לנגב המערבי. יש אנשים שאמרו לי שהגיעו פעם ראשונה בחיים בכלל לשדרות, והדבר הזה היה מאוד מאוד חשוב עבורנו, גם כי אנשים באו ורגע השקיעו את הזמן הזה בחזרה או במתן הכבוד לנקודות הזיכרון שיש לנו המון בנגב המערבי, וזה באופן אישי מאוד מאוד שימח אותי. בואו באמת נראה קטע מאחד הסרטים ששודרו בפסטיבל הקולנוע בשדרות. و همه عمرش یه روده راست شکمش نبوده. حالا ایشون شده قهرمان. یه کار نکرده باشی آبرو خود تو خانواده رو ببری دیگه. אז בהקרנה באמת היה תרגום, אני מניחה, לסרטים. ומה המסר ככה שעולה מרובם, אם יש איזשהו מסר שאפשר לומר שהוא ככה כולל של כל ה... אז רוב הסרטים הם סרטים שאו קצת מתארים את ההתנגדות, קצת או הרבה, התנגדות של העם לשלטון, או מעביר את הצופה, את התחושה של איך זה להיות איראני בזמן מהפכה ואיך החיים עכשיו. ויש גם סרטים שפשוט מעבירים את חיי היום-יום כמו שהם. ואני אגיד גם שקיבלנו תגובות מהשלטון באיראן, שזה היה מאוד מעניין. אני עשיתי ראיון בפרסית לערוץ איראן אינטרנשיונל, והדבר הזה ככה זכה להמון תגובות של איראנים בעולם, וגם ערוץ שלטון פרסם כתבה, כתב התרבות של ערוץ השלטון פרסם כתבה על חיבוק הדוב שהמשטר הציוני מעניק לקולנועני, אבל היות ואני לא משתייכת לשום ארגון, אלא אני יוזמה פרטית. את דוברת פרסית, דנה? כן. איזה כיף. נכון. שפה מהממת. תגידי, ואת עם הפנים ככה לשנה הבאה? תעשו פסטיבל כזה בעזרת השם גם בשנה הבאה? אני עם הפנים לגמרי לשנה הבאה, גם אלון דוידי כבר אמר ששנה הבאה נעשה אירוע הרבה יותר גדול. איזה יופי. ואני גם עם הפנים לעוד כל מיני יוזמות אחרות, כי באמת חשוב לי, אני גם עושה הרצאות, כל הזמן אני קוראת לזה In the name of hope. אני מחכה ככה להושיט יד ככל שאפשר לעם באיראן ולציבור בישראל להכיר, ואנחנו נמשיך ונעשה עד שיבוא השלום.
תודה רבה לך, דנה, שמח שהגעת לכאן ושיתפת אותנו ביוזמה היפהפייה הזאת.